ברוכים הבאים לסרטון ההדרכה הראשון שלי למילוי טופס בניית סידור עבודה חכם. הטופס הזה לא רק מחשב, אלא משנה את החשיבה בצורה שאנחנו בונים סידור. אז יאללה, בואו נתחיל. התחילו מהטור הימני של הטופס, שם תזינו את ההכנסות של כל יום. מצד שמאל יש הערה לאותו יום במידה ורלוונטי. שלב שני נלך למקרא מחלקות. כאן תכניסו את היעדים לכל מחלקה. אלו היעדים המקובלים בשוק. כמובן כל מסעדה עם ההתאמות שלה. ככל שתציבו יעד גבוה יותר, הרווח יהיה נמוך יותר. אז תקדישו מחשבה. ולגבי המלצריות, תכניסו את אחוז השירות שהן מקבלות ברובריקה של הלייבר קוסט, והוא יחשב את התקן של המלצריות לאותו יום. ליד שמות המחלקות, הזינו את השכר השעתי הממוצע לפי עלות מעסיק כמובן. הזינו את אורך המשמרת לכל מחלקה לפי איך שהעבודה מתבצעת בפועל. לאחר מכן הזינו את אחוז ההכנסות של הבוקר מול הערב. פה הגדרתי 50%. מה הטופס מחשב לך? הוא נותן לך תקנים מדויקים לכל מחלקה לכל יום לפי הממוצע של אותו יום. הוא נותן לך לעשות סימולציה לבדיקת תקנים למחזור מסוים. הוא מזהה מגמות של עליות וירידות לפי ימים בשבוע. הוא מחשב את הממוצע היומי של כל יום. מחשב את הקצב החודשי וכן את המחזור מצטבר. ובמידה ואתם לא יודעים למלא נתון מסוים, עקבו אחרי הדף שלי michaboader.com, שם יש הסבר מפורט איך מחשבים את כל הנתונים, ושם כמובן ניתן להוריד את הטופס. אז בהצלחה.